כל כך הרבה ריבים, הקטנות, מניפולציות, גרמו לביטחון העצמי שלנו להגיע לרצפה. מי אני בכלל? מה אני שווה? תוצאות שאני מסוגל לייצר רחוקות שנות אור ממה שהתרגלתי אליו. מערכות יחסים נשברות, פיטורין, דיכאון, ים של דמעות. זה קורה המון, וזה טבעי, ואני באופן אישי הייתי בדיוק במצב הזה. מאחד שעוצם עיניים והחיוך עולה מעצמו, לאחד שעוצם עיניים והדמעות יורדות מעצמם, כל לילה מחדש. מזדהה? יש לי את הפתרון בשבילך. אני אברהם אילוז, הקול שבפנים. קראתי לעצמי ככה כי לכל אחד יש שני קולות בראש. אחד שאומר לו, כן, אתה מסוגל, אתה תצליח, אתה הכי טוב שיש, והשני שאומר, אתה לא תצליח, אתה אפס, אין לך שום סיכוי. בין אם זה בעבודה, בזוגיות או בכל דבר אחר. אני כאן כדי להחליש כל אחד ולחזק את הקול השני. בתהליך איתי נלמד לזהות דפוסים, מחשבות ואמונות מגבילות ואף הרסניות, ולהחליף אותם בחיוביות ומעצימות. בעזרת הכלים שנלמד ביחד, אנחנו נחזיר לכם את האמונה בעצמכם, ונשנה את דפוסי החשיבה השליליים שקיימים בכם, בדרך הכי בריאה שיש. צרו איתי קשר עוד היום, ובואו ניצור שינוי אמיתי וחיובי בחיים שלכם.